ברוכים הבאים לעוד תוכנית חדשות האידוי, התוכנית שמספקת לכם מרפסת, ארון של כתר ומידע על תחום האידוי. שקופית חסות ומתחילים. את עצובה, החבר שלך זרק אותך. כמובן, גלידה. עכשיו, אפשר את אותם טעמים כבר בווייפ. אם את כבר רוצה משהו לא בריא, אז לפחות שלא תעלי קילו. פרידה לא חייבת להיות עלייה במשקל. אפשר להדות ונילוגיות. אפשר להדות צ'אנקי מנקי. בחנויות המובחרות מוגש מטעם החברה למיגור העישון. תודה. גרי, אני עוקב אחריו, לכם גם כדאי, יוטיובר גם כן, בתחום האידוי, אם כי באנגלית, יעני אנגליש. זה לא כזה קשור לאידוי, אבל אני אוהב את החולצה שלו. בגדול יש לו חולצת פניס, אני לא רוצה להגיד מה זה, או מקווה שלא ישימו לי מעל גיל 18 בגלל שאמרתי את המילה, אבל מסתבר שזה ראשי תיבות של Personal Electric Nicotine Inhalation System. פינס, גאוני מאוד. אני עף על החולצה, אני צריך לברר עכשיו רק איפה הוא משיגים, אני צריך כזאת. עוד כאילו בנושא אידוי, אבל זה כן קשור לגרי, עדיין הוא עשה סרטון השבוע שאני כבר ראיתי את המוצר בעבר, והוא כבר היה בחדשות אצלי בעבר, זה נקרא פום. הוא לקח את הדגם פום סולנו, שזה כאילו יהיה קצת יותר יפה ושחור ולא כסף, אבל הקונספט הוא אותו קונספט. זה מכשיר אידוי לא אלקטרוני, והחלק המבאס בו זה כשעושים פו פו, אין עדים, והחלק השני שמבאס בו זה שגם אין בזה ניקוטין. אבל זה נראה דומה למה שהיה פעם כשהייתי צעיר ויפה, ניקורט משאף, רק שבניקורט משאף עוד היה ניקוטין, כי זה היה תחליף סיגריה. פה אין ניקוטין, אין עדים, אין עשן, אבל יש טעמים. יש קריספ מנטה, ויש אורנג' ונילה, ובקיצור אפשר לשלל. הבעיה היחידה עם המוצר הזה שהוא מאוד יקר, לפחות מה שאני מצאתי, אנחנו רואים פה על מוצר בסביבות הערכה הראשונה להזמנה תהיה בסביבות ה-350 שקל, מה שראיתי באתר הרשמי של פיום, אין לי מושג איך אומרים יו, 2 נקודות למעלה, דילמה מעניינת, אבל כן מצאתי באמזון שכבר יש לזה, אני לא אקרא לזה קלונים, כי כבר יש עוד מוצרים דומים באמזון, אפשר לראות פה על הארון שלי, אני אשים תמונה שיש עוד מוצרים מאוד דומים של אותו רעיון של שמים איזשהו חומר ושואפים אותו בלי ניקוטין, אבל כן טעמים. לפחות לפי גרי ואני לא ניסיתי, בעוד שזה לא מחליף את הכיף והנפלא של מה שאנחנו מקבלים פה בניקוטין, הוא כן נותן את העיסוק של הפה, ויכול להיות שככלי גמילה הוא יעשה את העבודה. הייתי שמח אם מישהו בארץ היה לוקח את הכפפה ומביא את המוצר הזה, ואולי כבר יש, אני טרם מצאתי. חמוד, ממליץ לכם גם לראות את הסרטון של גרי על פיום, או פום, או יו עם 2 נקודות. באגף המוצרים החדשים, עם החדשות הקודמות שלי דיווחתי שיוצא האוקס ופרו V2, וופו מוציאים את הארגוס A, תמונה על הארון. נראה שהשקיעו בהרבה, השקענו פה עזרים טקטיים, שמנו פה 10 טון תאורה, הוא נראה מגניב. אני פחות מתחבר לגימיקים האלקטרונים למיניהם, אפשר להחליף את הסרטונים שרצים שם ברקע, סתם שוחט בטריה עבורי, אבל הוא חדש, הוא מגניב, ויוצא ארגוס חדש. קצת מהעולם, בעוד שמשרד הבריאות ממשיכים לטעון שסיגריות אלקטרוניות וחד"פים גורמים בעצם לאנשים להתחיל לעשן, זה רק דלת לעולם העישון, כמו שהם טוענים להגיד. סקר
בדק ומצא. בארצות הברית, שימו לב, כמות המעשנים ירדה לשיא עולמי חדש עבורם, 11% מכלל האוכלוסייה מעשנים, ורק 6% אנשים מתחת לגיל 30 מעשנים, זאת אומרת, המתחילים, 6%. אלה המספרים של הסקר שלהם, נתון מעודד, כמובן שאם יבדקו את המאדים כנראה זה עלה ועבר, אבל שוב, זה לא מוצר גמילה, זה תחליף. פחות מסוכן. לפחות לפי כל המחקרים שקראתי. ושוב, קשור בעקיפין מהעולם, עשו מחקר בארצות הברית, השוו בין סנוז, דיברתי על זה בחדשות שלי בעבר, זה שקיות עם טבק וניקוטין, כמו טיונים כאלה ששמים בחך בשביל לספק את מה שצריך מעשן, עשו השוואה כמה זה אפקטיבי מול המסטיק ניקוטין, שכולנו ניסינו ופשוט עבד מצוין. אזהרת ציניות, סליחה. מחקר של NCI, National Cancer Institute, מצא שהם אפקטים באותה רמה, זאת אומרת שווה ערך למסטיק, מה שלא מעודד כשאני אומר את זה, אבל בכל זאת המחקר מצא בעוד שאלה שהשתמשו במסטיק הצליחו בהתחלה הרבה יותר להישאר עם המסטיק, מצאו שדווקא אלה עם השקיות הצליחו בלונגרן, בטווח הרחוק, להיגמל מעישון. מי שרוצה להיגמל מעישון באמצעות שקיות טיונים ששמים בפה, סנוס זה אופציה. מצאתי שבישראל בחנות בשם יולו, לדעתי באשקלון, יש של חברה אחרת, זה נקרא HQD, שגם הם מפתחים שקיות ניקוטין בטעמים, ותוכלו למצוא את זה בחנות של יולו למי שרוצה להפסיק לעשן. אני מת לנסות האמת. לא יודע מה איתכם. לא כותרת, לא ממש חדשות, אבל גם ביולו, חד"פ של צבא הגנה לישראל. הבחורה בתמונה אינה חיילת או רופאה. אבל זה שלנו, חד"פ של צבא הגנה לישראל. אהבתי, זה נראה חמוד. לא יודע אם טעים, לא טעים. צבא הגנה, אני אוהב את צבא הגנה לישראל, אין על הצבא שלנו. דרה שחרר ספיישל אדישן, זה אומר שזה לא ריחן שיהיה קבוע עד גמר המלאי, ויכול להיות שעד שעשיתי את החדשות, כבר נגמר המלאי ולא רלוונטי, אבל לימונדה עם תותים ופטל ופירות יער ובשלים ומתוקים, ודרה יודע לעשות רק טעים. ואולי נגמר, אני לא יודע. מי שיש לו קשרים יכול אולי. זה הלימיטד אדישן, וזה יצא חדש ואני בעיכוב. חדשות מהעולם, הפעם מגרמניה. בדורטמונד תהיה תערוכה מיוחדת ב-19 עד ה-21 בספטמבר, 3 ימים. מה שמיוחד בתערוכה הזאת זה שלהבדיל משאר תערוכות הווייפ, הפעם זה תערוכה של טבק ווייפ ביחד. האם זה אומר שאין מספיק וייפ בשביל להחזיק תערוכה לבד? האם זה הסכם שלום בין קהילת המעשנים לקהילת המאדים, וזה בעצם מפגש פסגה של הסכם שלום עולמי בין התחום הזה והתחום הזה שהם יריבים ידועים? אני לא יודע, אבל עשיתי את זה דרמטי. בכל מקרה תהיה שם תערוכה, בוגן יהיה שם, לכל מי שבקהילת ה-DIY, הוא אפילו יהיה שופט בתחרות נוזלים DIY שתהיה שם, שיתחרו, אז בוגן יהיה שופט למי שרוצה לנסות את מזלו, ובמקרה טעה בפנייה והגיע לדורטמונד בגרמניה. מה עוד חשוב שיש? הוא גם יעשה משם לייב בוגן, כי בוגן הוא כבר לא אוסטרלי, כי באוסטרליה אין יותר ידוי, הוא אירופאי עכשיו, והוא יקפוץ בקטנה לדורטמונד. תערוכה ראשונה של טבק ווייפ ביחד, אני חושב שזה חמוד, זה נקרא, איך קוראים לתערוכה?
לא נערכתי מראש, אז אני פשוט ארשום אותה פה כשאני אמצא אחר כך. בעריכה. טוב, נו, קוראים לתערוכה אינטר טבק בדורטמונד. אתם יכולים לחפש אינטר טבק and אינטר סופליי בדורטמונד. ונסיים במוצר מהפכני לגמילה מעישון, הישר מהיצרן הנודע אלי אקספרס.